אדיר ינקו, כתבנו לענייני בריאות, מצטרף אלינו. בוקר טוב, אדיר. בוקר טוב, אלכסנדרה. טוב, אז אנחנו מדברים כבר בימים האחרונים על אותה אמירה שהחלה כאן, רוני גמזו שאומר, הסגר בחגים אופציונלי. עד כמה אנחנו מתקרבים לאפשרות הזאת? תראי, המספרים לא יורדים, הם גם לא עולים, צריך להגיד, אנחנו מדברים אתמול על 1,640 בני אדם, המספרים המוכרים וידועים די יציבים בחודש האחרון. עם המספרים האלו, צריך להגיד, יהיה קשה מאוד לפתוח את הראשון בספטמבר, ואם תיפתח שנת הלימודים, אז העמדה הזו של פתיחת שנת הלימודים בחינת מספרים היא עמדה מאוד בעייתית. וזה כמובן, כפי שאמרת, מביא אותנו לחגים. המחשבה על סגר בחגים או על איזשהן הנחיות או הגבלות חדשות בחגים, היא צריך להגיד, הוא כחישה על ידי גמזו, אבל אנחנו מבינים, ואני מעריך נבין יותר לקראת ישיבת קבינט הקורונה מחר, באיזה אופן הדבר הזה הולך לקרות. צריך להגיד, מוקדם לדבר על איזשהן הגבלות לחגים, מהבחינה של, אנחנו לא יודעים עם איזה מספרים בעצם נגיע לחגים. אם תירשם איזושהי ירידה, יכול להיות שבעצם אנחנו לא תהיינה בכלל הגבלות, אם המספרים יעלו, כמובן זה יחייב חשיבה מחדש על העניין הזה, אבל בכל מקרה מה שכן אפשר להגיד זה שיכול מאוד להיות שתהיה הנחיה או המלצה לחגוג את החג, את הארוחה עם המשפחה הגרעינית בלבד. כן. זה משהו שאנחנו יכולים אולי... למרות שצריך להגיד, המלצות לאו דווקא יעבדו כאן, במיוחד בגלל השבר באמון של הציבור הישראלי בהנהגה שלו. ראינו מה קרה בפסח, ארוחות של הרבה מאוד מנבחרי הציבור, כולל ראשי המדינה, נתניהו וריבלין עם בני המשפחות. נכון, לא בטוח שזה יקרה. נכון מאוד. רק נגיד שבמונחי קורונה, חגים זה עוד המון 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 זמן. כן. המון דברים יכולים לקרות. השיח הוא, צריך גם לנהוג פה בשיח אחרי. אף אחד לא באמת יודע מה יהיה בחגים. זה מאוד תלוי במספרים. המספרים פשוט חודש, אלכסנדרה, צריך להגיד, מתייצבים ולא יורדים, גם לא עולים. הם די נראים אותו דבר, 1,500, 1,600 ביום. כן, אגב, מחר אתה אומר קבינט הקורונה. אנחנו יודעים שהישיבה הזאת צפויה להיות די ארוכה, כמה שעות. אנחנו מבינים אם יהיו בסוף הגבלות נוספות? אז קשה לדעת וקשה גם להתחייב מראש. אנחנו יודעים שהרבה מהישיבות של קבינט הקורונה הסתיימו בלא החלטות. הרבה פעמים זה נראה שכן הולכים לקבל איזושהי החלטה, בסוף זה לא קורה, זה נדחה. קשה להעריך בשלב זה, אבל שוב לגבי החגים, מוקדם מאוד מאוד לדעת. מחר אולי נוכל להתחיל להבין לאן הרוח נושבת מהבחינה הזו. אוקיי, אדיר ינקו, כתבנו ענייני בריאות, תודה רבה לך.